שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, ואנחנו עם ידידנו וחברנו, עורך הדין יורם שפטל. שלום לך, בתורך, פינתך הקבועה, שפטל סוגר חשבון. אם היא תסגור חשבון הפעם... שלום וברכה, ואני מזכיר לכולם שהיום תענית אסתר, בקשר להצעות המגונות שלך לגבי מאכלים, אבל זה בצחוק כמובן. והיום אני רוצה לסגור חשבון עם אייתולה החילוני ברק אהרוני. לטובת אלה שאינם מבינים פרסית, אז נאמר שאתה התכוונת לאהרון ברק. כן. כן, אבל אני חושב שגם במפתח פרסי זה נשמע לגמרי ברור למי התכוונתי. טוב, אני שמעתי אחרי הרבה זמן יחסית את הרעיון המלא של מייסד הדיקטטורה של בגץ, אהרון ברק, עם רוני קובן. עכשיו, מתוך הרעיון הסתבר שהכל הוכן מראש. השאלות והתשובות, איך אני יודע את זה? רוני קובן אומר תוך כדי הרעיון, שלפני הרעיון הזה אנחנו ישבנו ביחד 7 פעמים בבית שלך כדי להכין את הרעיון הזה. לא יאומן כי סופר, ישבנו ביחד 7 פעמים כדי להכין את הרעיון. זאת אומרת, השאלות, התשובות, הכל סוכם ב7 ישיבות. פשוט חרפה עיתונאית שמתחת אליה לא ניתן לרדת. עכשיו, מה שעולה מהרעיון, שברק, כדי לגמור על הדיקטטורה האפלה שהוא יצר, רוצה לגרור אותנו למלחמת דמים. אין לו שום בעיה עם זה. איך אני יודע את זה? הוא אומר ככה, הרפורמה, כדי לקבל אותה, צריך לשנות את מגילת העצמאות. למה צריך לשנות את מגילת העצמאות? כי הרפורמה סותרת את מגילת העצמאות, תכף נגיע לזה, ונתניהו לא הולך לשנות את מגילת העצמאות, כי הוא דואג למורשתו, לכן הוא לא ישנה את מגילת העצמאות, ממש לא, ולכן הרפורמה לא יכולה להתקבל, כי על מנת להתקבל צריך לשנות את מגילת העצמאות. והוא גם אומר, וברור לו שהיא לא תשונה, אז הוא אומר לבית המשפט העליון למעשה, תראו, מאחר ונתניהו כדי לשמור על מורשתו הטובה, הוא לא הולך לשנות את מגילת העצמאות, אז אתם תפסלו את הרפורמה. לא, פשוט לא, והוא מפנה במיוחד לפרק השלישי במגילת העצמאות. עכשיו בואו נקרא ביחד את הפרק השלישי במגילת העצמאות, ונראה איך הרפורמה סותרת את החלק השלישי. אז זה נפתח ככה, מדינת ישראל תהיה פתוחה לעלייה יהודית ולקיבוץ גלויות. האם מישהו אפילו מתוך הספסוף שמונהג על ידי אנשי טרור אזרחי בראשות אהרון, לא, אהוד ברק, האם מישהו מהם, אפילו הם לא טענו שהרפורמה תביא לזה שהממשלה תסגור את מדינת ישראל בפני עלייה? דוסני, לזה, או יכול להיות שיקיעו עוד, אני לא יודע, אבל נכון לעכשיו, אף אחד עוד לא אמר שהרפורמה תביא לסגירת שערי הארץ, כמו הספר הלבן השלישי, לעלייה יהודית. אז ככה נפתח הפרק השלישי. אחר כך תשקוד על פיתוח הארץ לטובת כל תושביה. יש ברפורמה מילה אחת שמרמזת על כך שתיפסק, איך הם אומרים את זה, פיתוח הארץ ייפסק לטובת, נניח, מיד הרי ברק הוא כולו חרד לערבים, יש משהו, יש רמז ברפורמה שפיתוח הארץ
לא יהיה יותר כלפי תושבי ישראל ואזרחי ישראל הערבים? יש איזה רמז? יש איזה אבק של רמז? על מה אתה, במי אתה משתה אייתולה החילוני ברק אהרוני? מה, אתה חושב שכולנו, נכון שאתה מאוד מאוד חכם, אבל אנחנו לא דבילים. אנחנו לא דבילים. אחר כך הוא אומר, תהיה מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום, לא סתם, לאור חזונם של נביאי ישראל. עכשיו, ברק הודה באותו רעיון, שאין לו מושג בחוק התורה, במצוות התורה, בהלכה היהודית. אבל רק זה החזון של נביאי ישראל, שאתה גם לא מבין בו. אתה הודית ברעיון שאין לך מושג בדברים האלה. אין לך מושג. אתה אפילו תסתכל על דף גמרא, אתה לא יודע מה יש שם. לא יודע. אין לך מושג. יתרה מכך, בסעיף 80, אם אני לא טועה במספר, של חוק בתי המשפט נאמר, כשיש חסר בחוק, לקונה בלעז, צריך כדי להשלים את זה, לפנות על המשפט העברי. ליסודות החירות, הצדק והשלום, לאור חזונם של נביאי ישראל. כך כתוב מילה במילה. אז אתה אף פעם לא פנית. אמרת, זה פסול, לא צריך לפנות לשם בשום אופן, אנחנו צריכים לפתח את המשפט שלנו. ופה אתה משתמך בזה כדי לפסול את כל הרפורמה, שזה חוקי יסוד? תראה, זה הרי שילוב של דמגוגיה משפטית מצד אחד, ופיראטיות משפטית, שוד משפטי מצד שני. זה נורא, זה פשוט נורא, הלאה, הלאה. שפטל, יורם, וזה יהיה הסעיף האחרון, אנחנו צריכים תחנה, כן, בבקשה. בסדר גמור, תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה בלי הבדל דת, גזע ומין. עכשיו, דקה אחרי שכתבו את זה מחברי המגילה, במסגרת אותו שוויון, הטילו ממשל צבאי על כל הערבים בארץ, אותם האנשים. כלומר, הם לא התכוונו לרגע ברצינות לדברים האלה, אפילו לא לשנייה, אחד. שתיים, ברפורמה אין אבק סעיף שמבטל את השוויון האזרחי והפוליטי של ערביי ישראל. זה לא עומד על הפרק. פשוט לא קיים. לכן, לבוא ולומר לבית המשפט העליון, אתם חייבים לפסול את הרפורמה כי היא סותרת את הפרק השלישי במגילת העצמאות, זה ודבר שיכול להביא לשפיכות דמים. זה יכול להביא לשפיכות דמים, כי זה יכול להעמיד בדילמה, אם כי הדילמה לא קיימת. הצבא, על פי חוק, חייב להישמע לממשלה, לא לאהרון ברק, האייתולה החילוני. לא, בשום אופן לא. וככה השבק, וככה המשטרה. לא לברק, לממשלה הם חייבים, כן? אבל ברק יסיט אותם לא לציית ביום הדין. ופה יכולה להיות שפיכות דמים, בגלל הדיקטטורה האפלה שהוא יצר. וזה לא מעניין אותו. יורם, אנחנו נעצור כאן, ואני רוצה... נעצור את המהלך הזה, אני רוצה עוד כמובן להמשיך איתך. שמע, אני רוצה לחדד את דבריך האחרונים, ואחר כך לחזור קצת לאחור. דבריך האחרונים אומרים שאתה מתבונן קדימה, צעד אחד קדימה, ואתה אומר, אני רואה את הנסיבות, אני שם מילים בפיך, אני מניח שהייצגך נאמנה. אני רואה צעדים בקרוב מאוד במהרה בימינו, זה יכול להיות שבועיים, חודש, זה גם יכול להיות שנתיים, זה תלוי בפסקי דין שיהיו, תהיה קבוצה אחת שתקבל אותם, קבוצה אחרת שלא תקבל אותם, ואז כבר מתחילים לדבר על זה, ואז עלול להיות שכוחות הביטחון ייקראו, קודם כל במחשבה הפנימית עוד לפני המעשה, בין, נקרא לזה, שני הגושים המתגוששים, מזה גוש המשפט, שלא יקבל את החוקים, ומזה הגוש, נקרא לזה הפוליטי, שחוקק את החוקים, ואנה אנו באים. לזה התכוונת, נכון? לזה נסעך לבך. נכון, נכון.
אם כי לשון החוק שאף פעם לא עניינה את ברק, אבל היא מעניינת, לשון החוק קובעת חד משמעית, הצבא, המשטרה והשבק כפופים לממשלה ולא לבית המשפט. יורם, אני אומר, אמרת זאת, אוקיי, רציתי רק לחדד. אני, יש מילה אחת בדבריך שאני מרגיש שאני חייב להסתייג, והמילה הזו זה הדבקת הטרור לאדון ברק. ברק, אני מתכוון הפעם לאהוד ברק. שפטל, אני דק במילים. שפטל, תן לסיים, לא הפרעתי לך אפילו רבע שנייה בתוך מסעך. שמע, המילה טרור, נדמה לי, כבר נתלבנה, והעיפרון הזה התחדד עד תום מה שהתחילו טרוריסטים, כשהגדירו טרור, נדמה לי שההקשר היה צרפתי, אז במאה ה-19, שמע, להדביק לאיש כמו אהוד ברק, עם כל הביקורות שיש לך עליו, הכל בסדר, ואתה יודע, אני אינני נבהל מביקורות, ואינני נבהל מחרצובות פיך, אני אפילו אוהב את זה, אבל המילה טרור, ואיש כמו ברק, אצלי דוסקלב צכניש, זה מבחינתי, אתה יודע, זה לעבור גבול מסוים. בוא נעצור את זה. אז תראה, חד משמעית, היום ערוץ 14 חשף נהג מסעית, ששילמו לו 3,600 שקל, כדי שבמשך 8 שעות הוא יחסום כביש, ואת הכסף הוא קיבל מהנשף של ברק. אחרי המצור המביש, שאיים, ואני לא אמרתי טרור, אני אמרתי טרור אזרחי כדי להבדיל את זה באופן מובהק מהטרור של המרצחים הערבים. אני לא אמרתי טרור, אני אמרתי טרור אזרחי. עכשיו, המעשה הזה שכרגע אמרתי הוא טרור אזרחי. ככה הגדיר את זה מזוז כשהיה יועץ משפטי לממשלה. אז הגדרה של מזוז? זו הגדרה של מזוז? הוא אמר שזה לחסום כביש, okay. זה מרד אזרחי. זה מרד אזרחי, מרד זה טרור. מרד זה טרור. מרד וטרור, יש עוד מרחק ביניהם. שמע, בואו נקרא עכשיו. אחד, שתיים, אני מדגיש את המילה אזרחי, אפילו שהמצור על שרה, שהיה ביוזמת ברק. איך אני יודע את זה? ברק עצמו אמר, המשימה הושגה, עכשיו אפשר להתפזר. זה מילים שלו. זה מילים שלו. ברשומה, זה טרור. מה שהיה מול שרה נתניהו זה טרור אזרחי. זה טרור אזרחי במלוא מובן המילה. ולא רק זה, אלא זה טרור שברק דואג לממן אותו באמצעות כספים. באמצעות כספים. לנהגי מסעיות למשל, זה על חם. על חם היום יש ראיה לכך. על חם. טוב. לכן אני עומד במאת האחוזים. מאחורי ההגדרה שאני הוספתי לה את המילה אזרחי בשלב זה. אתה יודע מה? לא יודע מה יחד. אני שמעתי גם את ההסתייגות שלך בשלב זה, והכל פנים, טוב שאוספת את העניין האזרחי. אם כך, יאללה, סידרנו את העניין, ניקינו שולחן, ניקינו את המילים, וזה חשוב. עורך הדין יורם שפטל, חד, נוקב ובוטה כתמיד. תודה רבה לך, חן חן, ולמדתי ממך לא מעט דברים היום. גבירותיי ורבותיי, תודה שהייתם איתנו. שלום ולהתראות. ביי ביי.